הסעיף המזרחי שלו, כי יש לו סעיף מערבי. עברנו קודם ליד איזה באר, באר של קיבוץ שדרות, והיה שם שלט פה עבר הקו ה... הקו הראשון. שנצא דירוש גם פה, ביציאה הפירוש שלט, דומה הקו הראשון. עכשיו, מה יש לנו פה? פה יש לנו בוסטר. דיברנו, הזכרנו שהיינו באתר של מקורות, אמרתי כמה פעמים בוסטר. בוסטר זה מה שבא על, על קו מים, שתוכלה לדחוף את המים בהמשך. והנה זה, אני לא בטוח שזה הבוסטר המקורי, כי הקוטר שלו יותר מהשישה צול שהיה הקו הראשון. אבל וגם, יש לי הרגשה שזאת מערכת חדשה יותר, גם הארונות חשמל חדשים יותר, אבל זה... ככה נראה הבוסטר, משאבה, ראינו שם באתר, ראינו משאבה כזאת פתוחה עם מנוע חשמלי כאן, אתם רואים? שזה יותר חדיש ממה שהיה אז, כי למנוע חשמלי צריך חשמל בדרך כלל. ואז עשו מנועי דיזל, שתקל להם דלק והפעלת אותם, אתה לא היית צריך. בקיצור, זה בוסטר. מה שאני רוצה להראות לכם עוד דבר, וזה דבר מעניין, שפה, במבנה הזה, יש עוד משהו. תסתכלו, פה יש מערכת, אנשים האלה יושבים עליה, מערכת תושבת למנוע, ופה יש איזה ממסרה, יש איזה ציר, ויש איזה ציר שהולך למשהו שם המונח, אני מבקש כולם להציץ. מבקש כולם בדרכם החוצה, יצא מפה ותסתכלו. זאת באר, ככה נראית באר. זאת מה שבא על פי באר, זה מה שמוציא את המים החוצה. זה עונה על ידי מנוע דיזל שישב על התושבת הזאת, ופה, עם חגורות, הניע את הדבר הזה, עם שרה. והציר הזה היה מחובר פה, מסובב את הבאר. אז תשימו לב, יש לנו פה שני דברים, באר, אנחנו בדורות, ואחת מהבארות של דורות, ובוסטר. עכשיו, הבוסטר הוא חדש, אבל זה לא אומר שלא היה פה בוסטר שפני. ואנחנו ממשיכים את המשך התיאור של הקו, אנחנו נגיע לבריכה, לאתר הבריכה, ושם נעשה. תזכרו מה ראינו כבר מהקו הזה בדרך, ראינו תחנה אחת על יד באר, הוא עבר שמה על יד באר של קיבוץ דורות, פה עוד באר של דורות מעלינו שני דברים אני רוצה להגיד לכם לאבא שאתם מתקלים בעניין שקשור למערכת המים, ואין לך משאבה של באר, ואתה לא רואה את החור של הבאר, ואתה לא יודע מה זה, תסתכלו תמיד לתקרה, זה מה שאני עושה. איפה שיש חור בתקרה זה באר. למה? כי צריך לנקות את הבאר, צריך להעמיד מגדל קידוח, ולרדת עם הקדח למטה. את זה אפשר להוציא ולהכניס, לא צריך בשביל זה מנוף מלמעלה. אבל בשביל לנקות את הבור, צריך מגדל קידוח. אז עכשיו, מעלינו דבר מעניין, בנויה פה עמדת שמירה על הגג, וגם בגג שלה מעל זה יש חור כדי שאפשר יהיה להגיע עם מכונת הקידוח לכאן. עכשיו, למה אני אומר לכם? למרות שבשום מקום לא כתוב על התחנות האלה בדרך שהתחברו, שהיו בארות, אנחנו יכולים, מספיק שנראה את החורים בגג, לקבוע שהייתה שם באר. היה שמירה? שמירה הייתה כזה היה... ימי המחרות של חילת מלחמת השחרור בעצם. לא אמרת שנה, מתי... אנחנו נגיע לזה, אנחנו מדברים על 47. אנחנו מדברים על 47. פלוס ומינוס, הבאר הזאת, יכול להיות שהיא הייתה לפני 47, כאחת מהבארות של דורות. הקו הוא כאן באיזה... תחילת 47. יש לנו צינור לפיית בו, באותו קודם זה אומר שהיה... זה היה רוב. טוב, אנחנו ממשיכים לדורות. שוב,
שגרים, יש שם בית. בית של שרון, בית של גלעד.